פעם ועוד פעם. אנשים אומרים, קשה לי להיות בריכוז עמוק. אוקיי, תקשיב. תקשיב, אתם תראו את זה. ככל שאתם תקשיבו ותוכלו לראות, אתם זה יוכל להיות... כן, איך הוא קורא לזה? ההרגל and the belief that sustain it have to be challenged again and again. אני לא יכול לבחון את זה עוד פעם אם אני לא רואה, רבותיי. אז מה אני... אם אני לא רואה, אני אחזור לבחון משהו שכבר אני רואה. משהו שאני לא רואה, אני לא יכול לחזור לבחון אותו. זה אומר, יש לי לחזור, להקשיב, שאני אראה, ככל שאני אתבסס בראייה הזאת, אז זה יהיה יותר עמוק. לכן חקירה לתוך עצמך היא בנויה מלהקשיב, הקשבה, העמקה, ריכוז עמוק, וחקירה שהיא לתוך עצמך חוויה ישירה, ולהישאר בחוויה הזאת, התבססות בחוויה הזאת באופן רציף, עד שהזהות השגויה נעלמה, לא מופיעה יותר. זה נקרא חקירה לתוך עצמך. אז מישהו אומר, אני משאיר למישהו את הספר, מי אני? הוא אומר, קראתי את כל הספר, אני מבין, אם אני אמשיך לשאול מי אני, זה חקירה לתוך עצמי. סתם עושה דוגמה, לא? Hmm? סתם מוצאת את זה בטח. לא, זה ההרגל של התודעה, לרוב, בהתחלה. אני ראיתי את זה חוזר על עצמו עשרות פעמים, אם לא מאות פעמים, עם אנשים שונים. הנה, כן, הבנתי, הנה הספר הקטן הזה, כן, קטנטן כזה, מי אני? אם אני אקרא אותו, הבנתי, אני עכשיו יודע איך לשאול את השאלה, מי אני? הבנתי, עכשיו אני אשאל מי אני, כל פעם מי אני, מי אני, ואני אוכל לראות ככה. גם זה מה שאני עשיתי כשקניתי את הספר הזה פעם ראשונה, לא הכרתי אותך. קראתי את הספר פעם ראשונה, גמרתי אותו, ואז הבנתי, אוקיי, יש לי לשאול מי אני. אז טוב, אז שאלתי מי אני. רזר. שנה שאלתי מי אני, או באובססיביות, בכל מיני דרכים, וזה לא עזר. זה רק מיקד את התודעה בתוכי. פנימה, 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 פנימה. רק הבנתי, כי כשנפגשתי חזרה עם אותו עדיין עם הידע, הוא אמר לי, מי אני שואלים פעם אחת? והוא לא דיבר יותר, הוא לא הסביר יותר כלום. הבנתי שיש לי להעמיק יותר. שאני אוכל באמת לשאול פעם אחת. ואז פשוט להציף משהו? או לראות משהו? הוא לא הסביר יותר. אז אפשר לעצור עוד פעם.